הקימה את הנרגילה, ואיך שהייתה מדליקה, עדיין היה חושך, אז הם היו שופכים למים על הגחלים, מכבים לה את זה, ואז היא הייתה מתעצבנת. ואז איזה יום אחד היא פשוט החליטה שהיא עושה שביתה ולא מתקדמת הלאה. אתה זוכר את זה? עשתה ברוגז, ישבה, אמרה אני לא זזה מפה. כל השיעול זה בגלל הנרגילה, זה גם מאוד מזיק לריאות. אני רוצה לשמוע את הריאות, בואו נבדוק את הריאות. תודה. נשמי עמוק. ממש נפס העמיק בכישילונו. הריאות לא בסדר. מה אתה אומר? אני אומר שהם נפגעו כנראה מהעישון. העישון של הנרגילה בהחלט מזיק. לא פחות או אפילו יותר מהסיגריות. כן, דוקטור, זה שהיא חושבת הרי מתי שזה בגלל שזה עובר ממים, מיכל של המים, אז זה פחות מזיק. זה לא נכון, זה לא נכון. נהפוך הוא. זה גם כן, זה גם מזיק, אין גם פילטר למעשה, זה לא, המים לא ממש מסננים את הניקוטין, וזה בהחלט מזיק, ובהחלט יש הרבה סיבוכים לנרגילה, גם מחלת ריאות כרונית, גם חס וחלילה סרטן ריאות, לא עלינו, אז את בהחלט להפסיק באופן חד משמעי. היא אומרת שהיא לא יכולה להפסיק, כי היא מרגישה רע מתי שהיא לא מפסיקה. את תגידי לך, בואי, תתקדמי רגע. אני אומר, אנחנו נעזור לך להפסיק לעשן. יש כל מיני סדנאות, יש טיפולים חדשים שעוזרים להיגמל מהנרגילה. היא אומרת תחשוב על זה, אבל זה לא... בסדר, תבוא אליי שבוע הבא. ואנחנו נדבר על דעות בהמשך, ואנחנו לא נוותר לך, אנחנו נצליח לגמול אותך מהעישון. תודה, דוקטור. לפעמים קורה שאני מדמיינת את אמא מחוברת למכונת חמצן, ואין לי שום דרך להוציא אותה או לשכנע אותה. וזה קשה לי במיוחד ברגעים כאלה. Arriba برای که بیتام بکو برام بخر ماما. تنباکو ماما؟ امی حالا دکتر و گفریتون خرابه ماما؟ من نمیتونم ترک کنم. یعنی چه نمیتونین مامان؟ برای سلامتیتون ضرر داره. بیکار کنم. حالا میخوان براتون بخرم بهمت؟ بخر. اوف ویداد ما ناساتی تخ ماما ویداد ما ایه מה אמר הרופא? תשמעי, האמת שלא כל כך. הוא בדק אותה, אומר שהריאות לא בסדר. אז הוא הציע שהיא תיגמל, לעשות לה גמילה. מה לדאוג? בת כמה היא? בת 75. מאיזה גיל היא מעשנת? מגיל 13-14. אוכלת, מתקלחת לבד, הולכת לבד, מנקה לבד, מבשלת לבד. עזבי אותך בחייך משטויות. אין לך מה לדאוג. אבל זה צריך קצת, היא צריכה גם להוריד קצת. אולי היא יכולה להפחית, אבל זה גם את לא יכולה לבוא לדרוש ממנה. תראי, טוב לה עם זה, מה את רוצה ממנה? טוב לה עם זה. טוב לך עם דברים שלך, לא טוב עם הנרגילה הזאת, את לא יכולה לקחת את זה ממנה. אני לא רוצה לקחת ממנה. תרגיע אותה עוד יותר מהר. אני יכולה לחיות בלי הנרגילה. באירוע היא ישנה, את יודעת מה זה באירוע? היא ישבה מאחורי האולם. כיף לה, אם זה האושר שלה, אם טוב לה, אם היא מאושרת עם זה, מצידי שתעשן באמצע האירוע שלי, מה אכפת לך? אבל זה לא מקצר לה את החיים. לא מקצר לה, ואם תקחי ממנה זה לא יקצר לה את החיים.
Barakum sang bakoho da mama. תודה ממה. Ya mama Lili barakum keshide. לילי, דינה. Ke qaylum keshidin. דינה. Ba bien ince baslish kani. תודה ממה. אני גם זורה לי ממה. תודה ממה. איזה חום. ממה נהיה קיילונו מה אלה ברתנו משכונדה? אלה ברתנו קיילונו. תודה. לבריאות ממה. לבריאות. 30 שנה לא נגעתי ולא הכנתי נרגילה. היום כשאני מריחה את העשן הנרגילה ורואה את אמא מעשנת, מחייכת ושרה לה, משמע שהיא קיימת, וליבי מתמלא בשמחה. כמה אנו עבש?